גם למרות שהקיץ כבר כאן, הפוליטיקה לא נחה, והליכוד, וגם עוד מעט נדבר על מפלגה חדשה, מספקים לנו את הכותרות. בתוך הליכוד יש אדם אחד שמתמודד מול בנימין נתניהו, וזה לא סילבן שלום, שמו משה פייגלין. שלום לך, אדוני. שלום, שלום. שלום גם לזה פיינר. שלום וברכה. תקשורת ויועץ אסטרטגי, ושלום גם ליואב קרקובסקי. שלום, שלום. יואב, בוא, לפני שאנחנו מדברים קצת עם המועמד פייגלין, האמיץ פייגלין. האמיץ היחיד שלוקח את הסיכון להתמודד מול נתניהו. בוא תעשה לי סיכום קצר של 30 שניות. מה בדיוק היה שם? סילבן שלום היה מועמד, דרש בחירות, פתאום נעלם באופק? כן, תראה, הוא סך הכל אמר דבר מאוד מאוד פשוט. כללי המשחק לא מוצאים חן בעיניי, אז אני לא משחק. וזה אגב הגון מאוד, יותר הגון מאשר לבוא ולומר, כללי המשחק לא הגונים, אני משחק, ואחרי זה יבוא ויאמר, ההתמודדות לא ראויה. הוא אומר, אני לא קובר את עצמי. אני מתבכיין מראש, מבלי צורך אחרי זה לבוא להצדיק את עצמי, אני פשוט מוותר על המשחק. מה עושה משה פייגלין? בעצם את ההתמודדות השלישית, אם אני טועה שלו, על ראשות מפלגת הליכוד, פעם נוספת, הוא עוד פעם רץ, הפעם הוא עושה את זה לבד. איך זה בעצם נראה בעיני הציבור, או בכלל במערכת הפוליטית? התמודדות של ענק מול גמד פוליטי לצורך העניין. יש לו פחות מ-10% מכלל המתפקדים. אדוני הגמד הפוליטי, למה אתה מתמודד בעצם? לא, באמת, בואו נדבר ברצינות. אתה יודע, אנחנו... קרקובסקי ואני ישבנו כאן באולפן הזה ודיברנו על דני יתום בזמנו במועצת ראשות המפלגה ואמרנו לו, תגיד, למה? טוב, קודם כל אני מודה לך על המחמאה מיד בתחילת הרעיון. בכל אופן, אם קצת אני יכול להוסיף מילה לפתיח של יואב. יואב שכח לציין שברשת ב' שבוע לפני, בדיוק ביום חמישי שלפני הוועידה, שבוע שעבר, התפרסם סקר שנתן לי 15%. ולסילבן שלום 8. בוא נאמר את הנתונים כהווייתם, אתה בבחירות הקודמות הצלחת להביא בין 13% ל-15% בקולות אמיתיים, יותר מישראל כץ. זאת אומרת, הגעת השלישי בין ארבעה מועמדים, זה בהחלט הישג נאה. אז יותר פי שתיים מסילבן שלום, יותר מישראל כץ, עברתי בבחירות הקודמות גם את שאול מופז, גם את עוד שניים שלושה מועמדים, את לימור לבנת ואחרים. ואתה קורא לי גמד, אבל זה בסדר, אני מקבל את המחמאה בשמחה. הוא אמר במספרית, בסדר? לא, אני באמת לא, אין שום בעיה, אני לא נעלב, הכל בסדר. מבחינתו של בנימין נתניהו, אם הוא לא עובר את רף 65% מול משה פייגלין, פייגלין ניצח ובגדול. אוקיי, אבל השאלה היא, אני שואל אותך בכל דבר, עכשיו באמת התשובה, תראה, אני... מאמין שאני נושא את התשובה על הצלת המדינה. לא פחות מזה. אוקיי? אני לא... של מתמוד... משיח כזה. לא. המשגיח. אני לא משיח ולא משגיח, אבל אני קורא את המציאות ואני מרגיש שאני מבין מה חסר בה. אוקיי? אמונה. אתה אומר אמונה. אמונה. אנחנו צריכים מנהיגות אמונה. עכשיו תראה, אנחנו נמצאים שנה למלחמה. כן. כולם מדברים עכשיו שנה למלחמה. ובאמת, מה קרה שאותו אדם בזוי, נסראללה, ניצח את אולמרט עם כל מערכות הביטחון שמאחוריו? בוא נודה על האמת. הוא ניצח. כל הניסיונות להציג את זה אחרת, זה, אתה יודע, זה כמו ההסברים של המפסידים. למה הוא ניצח? למה נסראללה ניצח אותנו? האמונה. רק בגלל האמונה שלו. האמונה משובשת, אמונה מקולקלת. אתה בא בעצם עם מסר, בואו נחזור אל אמונה באל לצורך העניין, הליכוד... בעצם בהנהגתך יהפוך להיות מעין סיעה ב' של יהדות התורה? או של ש"ס? יואב, אני לא מנסה להחזיר אותך בתשובה. אני אף לא חברי ליכוד, אז אין לנו בעיה. וגם לא את חברי הליכוד, אני לא מנסה להחזיר בתשובה. אני לא מדבר לא על מדינה דתית, ולא על מדינת הלכה, ולא על כפייה דתית, ולא על כל שאר השטויות שמנסים להחליט. אני מדבר על כך שלמדינת ישראל תהיה מנהיגות עם אמונה. איך אומרים? מנהיגות שיש לה אלוהים. שתהיה מסוגלת להתייצב מאחורי היסודות הבריאים שבכלל הביאו אותנו לכאן. בוא נעשה רגע פאוזה. זאב, אפשר למכור אמונה לבוחרים? אמונה כאג'נדה? כמצה? כמצה? תראה, אפשר למכור הכל. שאלה מי יוצא תקשורת שלך וכמה כסף יש לך. אוקיי. זה העניין הראשון. אבל אני חושב שהמועמדות של פייגלין היא בעיקר נובעת מזה שהוא מבין שנתניהו לבחירות הקרובות כדי לנצח צריך ללכת למרכז. הוא רוצה לייצר אופוזיציה חזקה וימנית שלא תיתן לביבי לבזול יותר מדי למרכז, לא ברמה המדינית וגם לא בעניינים הכלכליים. זה אחד. אני חושב, אני רוצה לחזור אחורה למה שיואב אמר על סילבן שלום. אני חושב שסילבן עשה צעד מצוין.
כי גם הוא סידרי בבחירות הפריימריז הקודמים לנתניהו, ואמרו לו, קבל את דין התנועה, התמודדת, הפסדת. עכשיו הוא לא מתמודד, הוא יוכל להגיד שהוא תנאים לא הוגנים, הוא יוכל לעשות טרור לנתניהו. הוא אלטרנטיבה. המטרה שלו זה הוא הולך לעשות לנתניהו את המוות, והוא רוצה שנתניהו יפסיד בבחירות הקרובות, כי שאז הוא יוכל לכבוש את המנהיגות. השאלה היא תקשורתית ותדמיתית, שהמרוץ של נתניהו מול משה פייגלין, זה בעצם מרוץ שהופך את כל הסיפור הזה לבדיחה. אתה מסכים עם הטענה הזאת? אמר סילמן שלום שיש מנהיגות מפלגת הבת, הוא אמר בליכוד. אני לא יודע אם זה בדיחה, אבל זה בהחלט יגרום לנתניהו הרבה בעיות. נתניהו היה מעדיף שהוא לא יצטרך ללכת ימינה, אבל אני חושב... לא, אני שואל איך מצטער ההתמודדות הזאת באופן עקרוני, בין הקיצוני ימני בנימין נתניהו, לבין הקיצוני קיצוני קיצוני ימני משה פייגלין, כך זה בעצם מצטייר בציבור. אבל אומר סילבן שלום, רבותיי, אתה רוצה להתמודד, אולי תגיד לי אתה אם אתה נעלב מה פייגלין. אתם רוצים להתמודד מה נתניהו? אתה רוצה להתמודד עכשיו? בבקשה תתמודד מול פייגלין, והוא אומר את זה בזלזול כזה. למה זה? אני באמת לא רוצה להתייחס ל... איך אומרים, להקיצות הללו. אני רוצה להתייחס לעצם העניין, ואני חושב שמה שנאמר כאן זה מאוד מאוד נכון. הליכוד בכלל לא רק בנימין נתניהו. אבל אני כן רוצה שתתייחס להקיצות האלה כן משמעותיות, כי אולי בגללך הבחירות האלה לא יהיו שוות כלום, ואז סילבן שלום יבוא וידוש עוד בחירות. אני חושב שגם אמרתי את זה אתמול בנאום שלי, שהבחירות האלה הן קריטיות, כי בבחירות הללו לא ייבחר מי שיעמוד בראש הליכוד, ייבחר מי שצריך לנצח את נסראללה, לנצח את אחמדינג'אד ולהציל את המדינה. למה אבל זה לנצח את נסראללה עם תפילת שחרית? אז סליחה שאני קצת ציני. תשמע, אם לא הבנת מה דיברתי עד עכשיו, כנראה אני לא אצליח להגיד. לא, אמרת אמונה, אז אני מנסה לבוא עם... אני חושב שמי מהצופים שבאנו, שבאמת מאזין ברצינות למה שאמרתי, כמו שאומרים, read my lips, מבין היטב למה אני מתכוון. נסראללה ניצח את אולמרט, כי לאחד את האמונה, יחד להירק מהבטל. משה פייגלין, אתה מצטייר בציבור הכולל וגם בקרב בכירי הליכוד, הבכירים ביותר, כדמות פוליטית מסוכנת, קיצונית, מבחינת כל מה שאתה משקף. אני יכול להוסיף הזויה? הזויה במידה רבה. ההתמודדות שלך נראית, איך נאמר, מטריסה, היא הפגנתית ומחאתית. איך בעצם אתה בכלל חושב שיכול להתמודד על הנהגת מפלגה שהיא מפלגת שלטון בהגדרתה? אתה שומע, איך אני מעז להתמודד? איזה חוצפה יש לי? יש לך חוצפה, בעניין הזה יש לך חוצפה אדירה, פעם שלישית. כן, תגובתך. פשוט, אני אומר לך, יואב, הדברים מאוד מאוד פשוטים. אני רוצה שגם לילד שלי תהיה מדינה. אני לא יודע אם שמת לב, אבל המדינה שלנו הולכת פייפין. אוקיי? המדינה הזו נגמרת לנו מתחת לרגליים. הציבור הרחב מבין את זה. אני מרגיש שלי יש את התשובה שתציל את המדינה. וגם את הליכוד. משום שהגישה הזאת, שכל הזמן אומרת בוא נפזול למרכז, יצרה מצב שהליכוד כבר לא מהווה אלטרנטיבה לשום דבר. כי אנשים אומרים, אוקיי, אם הליכוד כל הזמן פוזר לשמאל, בוא נלך למקור. וכך, מהסיטואציה הטובה ביותר שיכולה להיות לאופוזיציה, מיד אחרי המלחמה, הליכוד חוזר אל הדשדוש. מה שאני אומר, חבר'ה, תנו לי לסיים משפט. מה שאני אומר הוא שהסיכוי היחיד של הליכוד לחזור לא לשורה אחת של כיסאות, אלא לארבע שורות של כיסאות, ל-40 מנדטים, אם הוא יחזור אל עצמו, יחזור לבטא את הערכים הלאומיים, היהודיים, וכן, יחזור אל האמונה שלנו. ברשותך, אני רוצה לסיים בשאלה אחת. האם אתה תתמודד גם לכנסת לאחר מכן? במידה ולא אנצח, ואני יודע שאתה תחייך, אבל אני לא בטוח בזה. כן, אני בהחלט אתמודד לכנסת, ואני אתמוך בחברי כנסת שנאמנים לדרכו של הליכוד. משה פייגלין, תודה לך. בבקשה. זאב, אני...